התצפיתנית נועה טייטל, שזיהתה במהירות את חוליית חמאס שחדרה מהים בזיקים בתחילת המבצע. הערנות שלה הובילה לחיסול ארבעת המחבלים רגע לפני שחדרו לבסיס ולקיבוץ. היום היא מספרת על הרגעים ההם. בן מיטלמן, כתבנו, פגש אותה. לא חשבתי בכלל שיקרה לי במהלך השירות שלי אירוע, אבל זה גם קרה מהר, זה גם קרה בשירות שלי. התמזל מזלי. במשמרת הצהריים, ההיא בחמ"ל, טוראית נועה טייטל לא הורידה את העיניים מהמסך, בדיוק כפי שהתפקיד מחייב. ואז לקראת סוף המשמרת, הבחינה בכמה דמויות יוצאות מהמים. את האמת שכשראיתי אותם, אז מה שיצא לי מהפה זה צחקתי ואמרתי, אה, צוללנים. ולקח לי זמן לקלוט שזה באמת חמור מה שאני רואה, זה גם במקום ש... איפה שראיתם, זה מקום שבוודאות לאף אחד אסור להיות בו, אז ישר אתה מבין שמשהו לא טוב כאן. אז כן, אז ישר אתה מכניס את עצמך למצב של חדות, צריך להתרכז. זה פעם ראשונה שזה קורה לי לפחות, ולפי מה שהבנתי בכלל. את מה שקרה בדקות הבאות כבר ראתה כל המדינה. כוחות צהל רבים הוזעקו, ונורתה אש כבדה לעבר ארבעת המחבלים שנהרגו במקום. כשיצאו ארבעת הצוללנים ממש כאן מהים, הם עוד לא ידעו את זה, אבל כבר לא היה להם שום סיכוי. הזיהוי של נועה היה מהיר, כל המצלמות היו עליהם. הם כבר לא היוו שום סכנה. כאן הם התחבאו או מה? כן. הם ישר עצו מהם, הם נכנסו לתוך השיח הזה, התחבאו ומשם הם התחילו לרוץ. עקבת אחריהם כל הזמן? כן, נשארתי על השיח, הסתכלתי, וברגע שהם יצאו, המשכתי, ראיתי אותם, ופשוט עקבתי אחריהם. עד שהם נעצרו בסופו של דבר ועשו כלום. נועה עוד לא ב-19 ממודיעין, כבר עלתה בינתיים לדרגת רבת. לפי כל הסימנים, המחבלים שסחבו נשק רב, תכננו לפרוץ למוצב צהל הסמוך, אותו מוצב שבו ישבה נועה התצפיתנית. הערנות שלה בוודאי סייעה לכך שהאירוע יסתיים כפי שיסתיים. מרגישה גיבורה? לא יודעת אם להגיד גיבורה, אבל אני שמחה שיצא לי לקחת חלק מזה. שמחה, כן, שיצא לי, כן, להיות חלק מאירוע כזה גדול, ואני שמחה שאפשר עכשיו, שכולם יבינו את המשמעות של התפקיד. היה מאוד ברור שהם הולכים להרוג, הולכים לבצע פיגוע רציחה. אני שמח שהיא פעלה בדיוק לפי התרגולת ועשתה מה שצריך לעשות, והאירוע הזה סוכל בצורה מהירה. אני בטוח ששאר הבנות אצלי היו עושות את אותו דבר. נועה טוענת שגם אחרי האירוע ובמהלך הפסקת האש הדריכות לא ירדה. העיניים של התצפיתניות בחיל הים כל הזמן על המסך. לכל הפתעה שלא תגיע. כולם עשו את העבודה שלהם כמו שצריך. בסדר, אתה יכול ללכת לישון בטוח.